שלום, אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות. האם לפעמים אתם מרגישים שהילדים שלכם משגעים אתכם והייתם רוצים קצת זמן לעצמכם? האם הילדים שלכם יודעים להתנתק מהמחשב, מהפלאפון, מהמסכים ולהשיג את עצמם? האם חשוב לכם לטפח יצירתיות, מיקוד, חוש אלתור וביטחון עצמי? הרבה מאוד ילדים דבוקים למסכים ולא יודעים להתחיל להשיג את עצמם. להמציא פעילויות בדיוק כמו שאנחנו עשינו כשהיינו קטנים. נעים מאוד, שמי ורדית, הבעלים של ורדית ארט, מתמחה בערכות יצירה והפעלות לילדים ומבוגרים ולנוער. אני מזמינה אתכם ואת ילדיכם להצטרף אליי ולקבל ממני ישירות למייל שלכם רעיונות, טיפים והמלצות, הכוונה לפעילויות יצירה מעניינות ומתאימות לכל גיל. מהיום, גם אתם תוכלו ליהנות וליצור בקלות בפשטות וכיף. אז אני מזמינה אתכם למלא את הפרטים שלכם בטופס שליד ולקבל ממני כבר עכשיו את ההפעלה הראשונה. ביי! שלום! שלום! נכון שהייתם ב... אוקיי.